טוב, מה ש... אפשר... עד המון, ארבע ועשרה? בסדר, נשתדל איזה, נעשה את זה תמציתי ו... אוקיי, מה שאני רוצה לומר, מה שאני רוצה לומר זה כך. ההתרחשות היותר עמוקה שבעצם כן, שמתרחשת ביום כיפור, מה שמבטא יותר מכל את מה שמתרחש, מה שמתחולל ביום הזה, התוקף של היום הזה, זה אותה כניסה של הכהן הגדול ביום כיפור, ביום הזה, אחת בשנה, כמו שכתוב בתורה. איזשהו ביטוי ריכוזי של היום הקדוש בשנה, במקום הכי קדוש של האדם הקדוש ביותר באומה, כן, המציאות הזאת שבה יש מצב שבו יש אדם, זה בעצם מה שמתברר בפרשת אחרי מות, זה בעצם הביטוי של כל ההצלחה של היום הזה, של יום הכיפורים, זה היכולת של הכהן הגדול להיכנס בשלום לקודש הקודשים ולצאת משם בשלום, כמו שאנחנו שרים ביום כיפור. ותכף נראה העבודה הזאת, אותה כניסה של הכהן, זה אחד הדברים המרכזיים שצריך לברר אותם. לא מדובר כאן על איזשהו מעשה פרטי אישי של הכהן הגדול, אלא מדובר כאן על פעולה של האומה כולה. זה לא משהו, זה לא כמו שאולי לפעמים מדמיינים את הדבר הזה שבבית המקדש, כן, הכהן הגדול היה עובד את העבודה שלו והעם כולו היה יושב באצטדיון ומחכה לראות מה יקרה, אלא הכהן הגדול שנכנס לתוך קודש הקודשים, שמצליח להיכנס לתוך קודש הקודשים, מה ש בני אהרון נדב ואביהו לא הצליחו, ושדווקא מתוך מה שאתה זוכר את אחרי מות שני בני אהרון, אתה מבין את דווקא מתוך מה שאתה מבין את הקושי, את המציאות הבלתי אפשרית הזאת, דווקא מתוך ההבנה, מה שמפרנס את המעמד הזה, יש, כמו שהרב כותב במשפט כהן, הרב כותב שיש דברים שהיחס אליהם נבנה דווקא בדרך השלילה.
כלומר, למשל, אומר הרב, שזה שאנחנו לא מזכירים, נמנעים מלהזכיר את השם המפורש. והרב, ההימנעות הזאת, זה לא רק איזושהי חסימה הלכתית, אלא ההימנעות עצמה היא יוצאת בקרבנו איזשהו יחס מאוד מאוד מרומם, מאוד מאוד נשגב, מאוד אידיאלי כלפי החרדת הקודש, כלפי השם המפורש. כך, כשאנחנו מתברר, זה שייך לחשבון של בקרובי אקדש. יש דברים שהם לא יכולים להתאפס ב... הם כל כך עמוקים, כל כך פנימיים, כל כך נשגבים. יש דברים שהם, המעלה שלהם, התוקף הפנימי שלהם, הוא צריך להתברר בדרך מאוד קשה, מאוד מאוד לא פשוטה. אין, עם ישראל צריך ללמוד על, ללמוד על בשרו דרך האירוע הקשה הזה של בני אהרון, שהם היו גדולים, כמו שמשה רבנו אמר, שהם גדולים ממני וממך, והם לא מצליחים. מתברר על אדם שבעצם אי אפשר להיכנס לתוך קודש הקודשים. הידיעה הזאת עצמה היא ידיעה מאוד מאוד חשובה. ביום כיפור, ביום כיפור, ככל שאדם יודע את זה, מצטער על זה, מבין את הקושי שבזה, מבין את אי האפשרות הזאת, זה היסוד להבנה של מה כן מתרחש ביום כיפור. יכול שאתה מבין, אם אתה חושב שזה פשוט להיכנס לתוך קודש הקודשים, אז לא הבנת כלום. לא הבנת מה מתרחש ביום כיפור. לא הבנת את הפלא של ההתרחשות של יום כיפור. יום כיפור זה פלא. מה שמתרחש ביום כיפור זה פלא. בזאת יעבור אהרון לקודש, זה דבר פלאי. איך תיתכן מציאות כזאת? מכוח מה? לא צריך להבין, איך יכול להיות מצב כזה? אתה מבין את זה בתור קושייה. ובעצם הקושייה הזאת אומרת שאי אפשר להיכנס לתוך קודש הקודשים. זה בלתי אפשרי, כמו שהרב אומר, זה, להיכנס לתוך קודש הקודשים זה מציאות בלתי אפשרית. כמו שהרב כותב, בכלל, הרב יש לו ביטוי כזה, על, על, על מציאות המוות בעולם. הרב כותב, הרב כותב פה ב... עולת ראייה, ביטוי כזה. אומר הרב, בו בעמוד, בעולת ראייה ב', עמוד עין א', והנה הברואים החומריים, והאנשים החיים חיי גשם, אם היה בהם כוח לעמוד באור העליון, להשוות תוכן חייהם לאותו התוכן הראוי להיות עומד לנצח, מפני סיגובו וקדושתו, הרי היו גם הם בלתי קלים. והרב כביכול כותב איזה משפט, מסביר כאילו למה יש מה, הרב בעצם כותב, מסביר באיזה משפט פשוט, כן? למה יש מוות, למה יש מוות בעולם? אומר הרב, למה יש מוות בעולם? יש מוות בעולם בגלל שהברואים החומריים הם לא יכולים לעמוד באור העליון, הם לא יכולים להשוות את תוכן חייהם לאותו התוכן הראוי להיות עומד לנצח. כן, כן אומר הרב, יש מוות בעולם, לכן בעצם בני אדם הם לא יכולים להתקיים, לא יכולים להתקיים לנצח. למה? בגלל החולשה של האדם, בגלל החומרה, החולשה החומרית של החיים האנושיים. כן, אז יש מצבים בחיים, יש כן, אז האדם יש לו 70 שנה, אם בגבורות, כמו שכתוב בפרק הזה, אם בגבורות ימי שנותינו בהם 70 שנה, אם בגבורות 80 שנה, אבל זה שייך לחיים הרגילים. יש מצבים שבהם הקונפליקט, האפסיות של החיים האנושיים, היא מתבלטת בצורה המוחלטת ביותר. כשאדם רוצה להיכנס לתוך קודש הקודשים, אדם כביכול רוצה, מה זה להיכנס לתוך קודש הקודשים? להיכנס לתוך קודש הקודשים זה בעצם להעמיד את האפסיות של החיים האנושיים, כן, מול האור האלוק.
האלוקי, מול השלמות האלוקית. כמו שאמרנו, המציאות של קודש הקודשים זה מציאות שהיא אל-טבעית, מציאות שהיא כולה נצחית, שהיא כולה שייכת לסדר האלוקי, האל-טבעי של החיים. ומות בני אהרון, נדב ואביהו, הוא בעצם ביאר את המציאות הבלתי אפשרית של הכניסה לתוך קודש הקודשים. זה ביום כיפור אדם צריך לזכור. וככל שאתה זוכר את זה, וככל שאתה זוכר כמה הם היו גדולים, ולמרות שהם היו כל כך גדולים, זה בלתי אפשר, זה לא יתאפשר. כך זה מגדיל את הקושייה של יום כיפור, ואת הצורך ממילא להבין מה כן קורה ביום כיפור. ואיך יש דבר כזה, איך יש מציאות כזאת, כן? שכהן גדול אחת בשנה, ביום הזה, כן? מתוך המאמץ הכלל ישראלי העצום, איך יש מצב כזה שכהן גדול מצליח להיכנס לתוך קודש הקודשים ולצאת ממנו בשלום. זה צריך להבין שהיכולת לעשות את הדבר הזה זה לא מכוח החיים הפרטיים של הכהן הגדול הזה. יש פה מעמד שכל מה שמתבטא אצל הכהן הגדול הוא החיים של עם ישראל, הכוח של סגולת ישראל. הכהן הגדול הזה, וזה לא פשוט, זה צריך הרבה הכנה לזה, כדי שהכניסה הזאת תצליח, צריך להבין, הכהן הזה הוא צריך להיות שליח של האומה כולה. הוא לא אדם פרטי, הוא לא נכנס לתוך קודש הקודשים, הוא לא התלחת להבין, זה לא שיש פה איזה עבודה פרטית של איזה צדיק שהוא עושה את העבודה שלו, ובעצם העם הוא עומד מחוץ לזה. לא, כל מה שהכהן הגדול עושה, זה עם ישראל נכנס איתו, והאומה כולה נכנסת איתו. האומה כולה ביום כיפור היא נכנסת לתוך קודש הקודשים. איך אפשר להיכנס לתוך קודש הקודשים? בזאת יעבור אהרון על הקודש. איך אפשר להיכנס לתוך קודש הקודשים? איך אפשר לעמוד? איך יצור אנוש? איך הכהן הגדול? איך בעצם יכולה להיות עמידה לאדם מול המציאות המוחלטת הזאת של קודש הקודשים? התשובה לכך היא שכל המאמץ של יום כיפור, כל מה שמתברר ביום כיפור, כל הפעולה של יום כיפור, זה באמת לא מכוח הפרט, לא מכוח החיים הפרטיים שלנו. כל המהלך של יום כיפור, ותכף נראה, זה קשור לכל המאמץ של יום כיפור ולכל ההכנות של יום כיפור ולכל בעיה שבעצם מתרחש ביום הזה. ביום הזה גם המאמצים שאנחנו עושים ביום הזה, אתם נראה, הרב ציודה מדבר על זה הרבה בשיחות, אנחנו, נכון, לקראת היום הזה וגם ביום הזה עצמו, ככה מסביר הרב ציודה, אנחנו עושים הרבה מאמצים בכיריים. יש הרבה מאמצים בכיריים שאנחנו עושים. עושים הרבה מאמצים של תשובה, של תפילה, וכל הפעולות שאנחנו עושים לקראת יום כיפור. אבל למה מכוונות כל הפעולות האלה? זה דבר מאוד מאוד חשוב, מאוד מאוד יסודי. כל הפעולות האלה הן מכוונות, וזה כוח הכפרה של היום הזה, זה באמת הפעולה העמוקה של היום הזה. כל הפעולות הבחיריות שנעשות לפני היום הזה, בתוך היום הזה, הן בעצם מכוונות לקשור אותנו, להוציא אל הפועל בקרב החיים שלנו את השייכות שלנו למה שהוא מעל הבחירה, מעל הסדר הפרטי של החיים, מעל הסדר של הבחירה הפרטית. כל המעמד של היום הזה זה להיפגש עם נצח ישראל, להיפגש עם החיים הישראליים מצד ערכם האלוקי, מצד ערכם הנצחי, שאותה כניסה של הכהן הגדול היא באמת לא תהיה כניסה מצד הפרט, מצד האישיות הפרטית שלו,
אלא באמת הכהן הגדול הזה, הכוח שלו לחפר, הכוח שלו לפעול על האומה, הכוח שלו לשנות את כל תמונת המציאות, להביא מציאות אמיתית של כפרה, זה מכוח מה שהוא שליח של מציאות נצחית, שיכולה, איך קראנו קודם, היא יכולה לעמוד באור העליון. היא מסוגלת להשוות את תוכן חייה לאותו התוכן הראוי להיות עומד לנצח. וזה משהו שהוא קיים בתוכנו, זה בעצם כל ההדרכה של התורה, כל ההכנות, כל התנאים שנדרשים לפני יום כיפור, בתוך יום כיפור, במעמד שאנחנו עושים יום כיפור, הוא לרומם את חיינו, וגם זה נוגע למאמץ האישי של כל אחד ואחד מאיתנו, כמובן, אתה לא יכול לשלוח את הכהן הגדול, אם הוא לא ראוי לשליחות שלך, אם אתה לא משלח אותו, אתה לא יכול לשלח אותו, ואתה משלח אותו, כשאתה מבין שהוא שליח שלך לתוך קודש הקודשים, אתה מבין שכדי להיות שליח ראוי שלך לעניין הזה, אז אתה לא יכול להישאר על עומדך, זה לא שגר ושכח, כמו שאומרים. זה שליחות רצינית, זה שליחות שמחייבת אותך להתנקות, שמחייבת אותך להתנקות. אבל כל הנקודה, כל הפלא, כל ההתרחשות, המהפכה של היום הזה, גם היום, שאנחנו אומרים, כן, כמו שחזל אומרים, לשלמה פרים שפתנו, גם היום שאין לנו, זה שייך לתפילות, שאנחנו אומרים, אנחנו מרבים מאוד מאוד בתפילות, מזכירים במיוחד בתפילת מוסף, כל הנושא הזה של הכניסה של הכהן בתוך קודש הקודשים, גם היום, גם אנחנו, גם בתפילה, אנחנו, יש ביטויים, תסתכלו, יש ביטויים בתפילה, שאנחנו בעצם מבטאים את זה, יש משפט שאנחנו אומרים, נחשב כצג בעיתון. מה זה צג בעיתון? צג זה עומד. עיתון זה שער, זה אחד השערים במקדש. אנחנו רוצים בתפילה שלנו להיחשב כמו הכהן הגדול שעומד בבית המקדש. מה זה כל המעמד של התפילה שלנו, גם היום, שאין לנו בית מקדש, זה להשתייך לאותה מציאות נסגרה, שהיא היסוד, היא הסוד, היא הביטוי היותר עליון של מה שמתרחש ביום כיפור. ביום כיפור מתרחש משהו שהוא לא טבעי. זה קשר של החיים הטבעיים, הם קושרים את עצמם למדרגה לא טבעית. יום כיפור זה יום לא טבעי. חז"ל אומרים, יש פסוק, גולמי ראו עיניך ועל ספרך כולם יכתבו, ימים יוצרו ולא אחד בהם. אז אנחנו אומרים, יש ביטוי כזה, נקרא את זה, נקרא כתוב בתהילים קוף למדת, ימים יוצרו אומרים חזלו, ימים יוצרו ולא אחד בהם. אילו, זאת אומרת, הימים נוצרו, יש אחד שהוא לא כלול בהם, שהוא לא, כאילו לא כלול, הוא לא במניין הימים, הוא לא נמצא במניין הימים. הוא מחוץ למניין הימים, הוא לא נוצר איתם. אומרים חז"ל, אומר רש"י, שם בתהילים, לסוף ימים רבים היו עתידים להיברות, ולא היה עדיין אחד מהם נברא בהם. אומר רש"י אחר כך, ימים יוצרו, הראו ימים העתידים להיברות, ולחלקו בירר אחד את יום השבת, דבר אחר זהו יום הכיפורים לסליחה. יש על זה הרבה מדרשים, הכוונה היא שבתוך הימים שנוצרו, יש בפסוק הזה יש קרי וכתיב, יש לא עם א' ולא עם ו', כן? לשניהם יש משמעות. כלומר, קודם כל בדרך השלילה, ימים יוצרו ולא אחד בהם, הכוונה היא כל הימים נוצרו ויש יום אחד בשנה שהוא לא נמצא במסגרת הטבעית של הימים הרגילים. זה יום מחוץ לטבע. יש משהו שקורה ביום הזה שהוא מחוץ לטבע. זה כל עניינו של היום הזה. יום הזה אי אפשר להסביר אותו. לכן אמרתי לכם בהתחלה, זה קשה להסביר. בגלל שאתה רוצה להסביר פה משהו, אתה רוצה לדבר על יום כיפור, אתה לא יכול לדבר על יום כיפור
מתוך המונחים הטבעיים הרגילים של חיי היום יום שאנחנו מכירים אותם. בגלל שיום כיפור זה אחת בשנה, זה משהו אחר, זה משהו, זה יש משהו אחר ביום הזה, יש איזשהו סדר, זה לא שייך לסדר הטבעי הרגיל של החיים שלנו. ומלא כל חוקי המחשבה וכל כל צורת ההסתכלות שלנו על מה שקורה ביום הזה, זה לא יכול, זה לא יכול להיות המשך של המחשבה היומיומית הרגילה שאנחנו חושבים מכוחה על החיים שלנו בצורה. זה צריך להיות מתוך פרספקטיבה, יום כיפור יש לו פרספקטיבה אחרת, זה חוק, יש חוק אחר ליום הזה. ובתוך, זה הפלא, שבתוך החיים של עם ישראל, הקדוש ברוך הוא נתן לנו יום כזה. נתן במסגרת החיים שלנו יום אחד כזה, שהוא מבטא את המדרגה האל-טבעית של החיים שלנו. ושאנחנו יכולים לפעול ביום הזה. יכולים את היום הזה להוציא אל הפועל את הסגולה שתמונה בו, את הסגולה האל-טבעית שתמונה בו. ואנחנו יכולים במאמצים רוחניים ומוסריים, עם הכנה נכונה ליום הזה, אפשר ביום הזה להצליח, אפשר לברר, זה יום אמיתי, זה יום שהוא שייך למציאות האמיתית שלנו. יש ימים יוצרו ולא אחד בהם עם א', ויש ימים יוצרו ולא אחד בהם, הכוונה היא לא עם ו', לא הכוונה כלפי הקדוש ברוך הוא, זה יום שהקדוש ברוך הוא בחר בו, יום אלוקי, יום שיש בו תכונה אלוקית, יום שמה שבעצם מתברר ביום הזה, כן, זה מה שהרב ציודה אומר, היום הזה בעצם זה יום שהוא שייך לאמת, זה אמת, זה לא ויתור. יש, אז בעצם במובן מסוים היום הזה הוא יותר אמיתי מכל הימים. זה יום האמת. ביום הזה מתבררת האמת היותר עמוקה של החיים שלנו. שהיא תמיד קיימת. אבל בגלל הרבה סיבות, בגלל הרבה שכחה, בגלל הרבה טשטוש, בגלל הרבה הנמכה של החיים, אנחנו נוטים לשכוח את האמת הזאת. ביום הזה, מכוח כל ההכנות, זה צריך הרבה הכנות, צריך להיות ראוי לזה. זה מה שהרב ציודה אומר, שמכוח הבחירה, ביום הזה, אנחנו בעצם, גם רב צדוק מדבר על זה, אני לא אכנס פה לכל המקורות, אבל אומר הרב ציודה, ערכו המיוחד של יום הכיפורים הוא פגישת ההבטחה האלוקית הנצחית והמוחלטת לתשובה עם הבחירה של האדם. זה פלא, מה הפשר הדבר הזה? הכוונה היא, כן? מה זה המפגש הזה? מה משמעות המפגש הזה? משמעות המפגש הזה הוא שנכון, שבעצם בחיים של עם ישראל, זה בעצם מה שבא לידי ביטוי בשליחות הזאת של הכהן הגדול לתוך קודש הקודשים. עם ישראל, מבחינת הסגולה הישראלית, מבחינת האומה, מבחינת התוכן הפנימי של האומה, של נצח ישראל, עם ישראל הוא שייך לקודש הקודשים, הוא שייך לקודש הקודשים. אנחנו באמת שייכים, יש בתוכנו, יש בפנימיותנו, יש בפנימיותה של האומה שייכות אמיתית, מוחלטת לקודש הקודשים. אבל צריך לדעת שחיי היום-יום שלנו הם מטשטשים את השייכות הזאת. אבל אין שכחה לפני כיסא כבודך. אנחנו ביום הזה, בימי הזיכרון, כן? אנחנו צריכים להתאמץ, לחזור לאמת. לחזור לאמת. כן? לא ויתור. יום כיפור זה לא ויתור. עיצומו של יום מכפר, הכוונה היא, יש הערה אמיתית ביום הזה. אמיתית. שהיא חושפת את הממד היותר עמוק של החיים שלנו, ועל זה אנחנו צריכים להתאמץ. צריך להבין איך עושים את זה, צריך בשביל זה להתכונן, זה בעיקר המאמץ שלנו, כדי להצליח, כדי שאנחנו באמת, כדי שהאומה תצליח להיכנס לתוך קודש הקודשים, היא צריכה להתרומם, וגם היחידים שלה צריכים להתאמץ על זה, שהיא תהיה ברת אחי, שהיא תהיה כזו, שהנפשות באומה, זה מה שנדרש מאיתנו, כדי לחפר על השנה הזאת, כדי לפעול פעולה של ניקוי. מה שנדרש מאיתנו זה להתרומם, כן? למה שבאמת קיים בנו, אבל זה דורש מאמץ מאוד גדול. יש תנאים שמעכבים, יש דברים שלא, שאם אתה, אם אתה, אם אתה לא עומד בהם, אתה לא נפתח, החיים הם לא נפתחים למקווה הזה, לטהרה הזאת. אם יש לך כל מיני מחסומים, זה מה שחזל אומרים, למשל,
איפה אנחנו רואים את זה בעבודת יום כיפור שלנו? כן? יש כמה דברים, יש כמה דברים שאנחנו יכולים לשים לב, לשים לב לזה, להכנה הזאת. אומרים חז"ל, כן? על עבירות שבין אדם למקום, יום הכיפורים מחפר. עבירות שבין אדם לחברו, אין יום הכיפורים מחפר עד שירצה את חברו. אז צריך להבין את זה, מה הכוונה? האם הכוונה יש פה איזה תנאי חיצוני? או בעצם יש פה משהו יותר מהותי. מה הבעיה בזה? למה באמת עבירות שבין אדם לחברו, למה הן מעכבות? האם זה בעיה בפרט? אומר הכתוב בראש, בסוף מסכת ראש שנה, כתוב בראש, שזה ש... אומר הראש ככה, וישים אדם מליבו, ערב יום הכיפורים, לפייס כל אדם שנותר לו איבה. כולי. מהראש בסוף דבריו, למה? כדי שיהיה לב כל ישראל שלם עם חברו. זאת אומרת, אומר הראש, מה הנקודה? לא, זה לא הבעיה של הפתרון, הבעיה הפרטית. יש פה איזו בעיה פרטית שאמרו לך באופן אישי שלא יתכפר לך אם לא תרצה את חברך. אומר הראש, זה בעיה במעמד של האומה. כדי שיהיה לב כל ישראל שלהם חברו, כמובן זה משהו לאומי. זה מאמץ לאומי שאנחנו נדרשים אליו. אם אין ריצוי, לכן השפת אמת לא אומר מה זה עד שירצה את חברו, אומר השפת אמת, עד שירצה את חברו. לא רק במובן של השלילה, אלא זה צריך להפוך להיות כדי שאנחנו נהיה ראויים ליום כיפור, כדי שאנחנו נוכל להיכנס לתוך קודש הקודשים. אנחנו צריכים לעמוד מול המציאות של נצח ישראל. אנחנו צריכים יותר ויותר להיות שייכים לאומה מצד סגולתה, מצד ערכה האלוקי. להשתחרר מהפרטיות, להשתחרר מהצדדים הפרטיים שלנו, ולבנות את עולמנו, להכשיר את עצמנו ליום הזה, את כלל ישראל כולו, דרך המאמץ האישי של כל אחד ואחד מאיתנו, כן? לכך שאנחנו יותר ויותר בונים את המרקם של האומה סביב הערכים הנצחיים, הסגוליים שלנו. זה הכוח שלנו, זה הכוח של היום הזה, זה הכוח שמכוחו אפשר להיכנס לקודש הקודשים, אפשר להתחבר כן, אמרנו קודם שקודש הקודשים זה אבן השתייה, זה המקום שממנו הושתת העולם, זה מה שקודם לבריאה, וגם ישראל קדמו לבריאה, ישראל קדמו לעולם, אומרים חז"ל, כן? ביום הזה המטרה שלנו היכולת להתכפר באמת, היכולת מתוך מה היא נעשית? מתוך זה שאנחנו משתחררים מהרבדים החיצוניים של החיים שלנו שאחרי הבריאה, ואנחנו חוזרים במאמץ הפנימי לשורש של החיים הישראלים, לשורש הפנימי שלנו, למה שישראל קדמו לעולם. אנחנו קושרים את חיינו לנקודה האמיתית שקיימת בקרבני, שהיא הנקודה האל-טבעית של החיים הישראלים. זה המאמץ הגדול, זה מה שהרב צבי יהודה אומר, שאנחנו בעצם מכוח הבחירה אנחנו צריכים להתאמץ להיות שייכים למה שמעל הבחירה. לכן זה שייך לכל הנושא של, יש הרבה על זה, זה קשור לכל הכניסה של יום כיפור, כל הנקודה הזאת של מה שאנחנו אומרים בכל נדרי, אנחנו מתחילים על דעת המקום ועל דעת הקהל, ישיבה של מעלה או ישיבה של מטה, אנו מתירים להתפלל עם העבריינים. מה זה הפתיח הזה? זה פתיח לכל עבודת יום כיפור. אומרים חז"ל, זה שייך לכתורת. למה כי בענן נראה לכפורת? למה הנושא של הכתורת פה יש לו דגש כל כך חשוב ביום כיפור? אומרים חז"ל, במסכת חגיגה, כל תענית, דברים ידועים, זה מובא גם בהלכות יום כיפור. זה מובא פה, כתוב, שולחן ערוך אור החיים סימן תף משוטט, לילה יום הכיפורים נוהגים שאומר שליח ציבור בישיבה של מטה, אנו מתפללים בימים העבריינים.
אומר פה המשנה ברורה, אנחנו מתנים שכדי שנוכל להתפלל עמהם, דכל תענית, הוא מביא את הגמרא במסכת חגיגה, דכל תענית שאין בו מפושעי ישראל, כך חז"ל אומרים במסכת חגיגה, כל תענית שאין בה מפושעי ישראל אינה תענית. שהרי החל בנה ריחה רע ומנעה הכתוב עם סממני הקטורת. כלומר, בקטורת, לא יודעים בקטורת, כל העניין שלה זה היה ריח טוב, זה היה ריח טוב. אבל בתוך הסממנים שאנחנו הצטווינו להביא אותם מהתורה, כדי שהם יהיו בתוך הקטורת, אחד הסממנים זה החל בנה. והנה החל בנה, דווקא כשהיית לוקח אותו והיית מריח אותו, היית מגלה שהריח שלו הוא ריח מאוד רע, ריח רע, מסריח. עכשיו, החל בנה הזאת, כשהיו מכניסים אותה לתוך הקטורת, זה לא שהיה, כאילו, אתה יודע מה, אפשר כאילו היה להסביר את זה, שהריח שלה פשוט הוא מתבטל. אני אומר, רוב הריח של שאר הסמנים, אז לא מרגישים את הסירחון של הקטורת. לא, זה לא הפשט. הפשט הוא, מה שקורה בקטורת, זה שאותו חל בנה, שהוא עובד בפני עצמו, באמת הוא מסריח. אבל כשאתה קוטש אותו, כשאתה קוטש אותו והופך אותו לחלק מהתערובת הזאת של הקטורת, החל בנה עצמה, כן, היא הופכת, היא תורמת, היא מוציאה אל הפועל מתוך הקטורת את הריח הטוב, כמו שלא יוצא אל הפועל בכל שאר הסמנים בלי הקטורת. רום חזל, זה הפשט גם, זה מזה לומדים בהשוואה לכל תענית שאין בה מפושעי ישראל. הלכאורה, החשבון ההגיוני אומר לא ככה. מה זאת אומרת? מה ההיגיון בזה? כל תענית שאין בה מפושעי ישראל אינה תענית. מה זאת אומרת? לכאורה, דווקא ההיגיון, הייתי אומר, אומר הפוך. אם אתה רוצה להעלות את הרמה של המתפללים, אתה רוצה עכשיו לאסוף מתפללים, מתפללים איכותיים, כן? אתה רוצה לאסוף מתפללים איכותיים. לכאורה, הדבר הכי לא טוב לעשות, זה לקחת לממוצע של הציבור, שאתה אוסף אותו, לקחת פושעי ישראל, שהם ההפך, הם במוחמד עדיף שתאסוף עשרה צדיקים ולא תאסוף עבריינים. נכון, מבחינת הממוצע של הציבור שאתה אוסף אותם, אתה מוריד את הרמה. אבל כל זה מברר לנו בעצם לא פה, החשבון המתמטי פה הוא חשבון אחר, יש פה חשבון אחר מהחשבון הזה. לא, כשאתה מצרף לתענית את פושעי ישראל, זה אומר שאתה בא לתענית מכוח הסגולה, לא מכוח הבחירה. אתה בעצם מבין שהכוח היותר עמוק שאתה מסוגל להישען עליו, כמו שאנחנו אומרים בליל יום כיפור, בפיוטים שאנחנו אומרים אותם, לברית הבית ועל תפן ליצר. אם אתה בא מתוך הבחירה, מתוך החשבון הפרטי של הזכויות מול העבירות, מתוך המעמד הפרטי שלך, כן? אין לך שום סיכוי בדין. אין ליחידים, בגלל השיקוע שלהם בעולם החומרי, אין להם שום יכולת לעמוד מול האורה האלוקית הנצחית, מול האמת, מול הדין. היכולת האמיתית שלנו, כן? לעמוד, להתכפר, כפרת אמת. להתאמץ על זה, וזה, ועל זה אנחנו מתאמצים ביום כיפור, זה לרומם את החיים שלנו, להשתחרר דווקא מהצד האנוכי, הפרטי, החומרי שלנו, ולקדש את חיינו מתוך השייכות שלהם לכלל, לכלל, לסגולה, לנצח ישראל. וכל ממילא, זה כמובן מטיל אחריות גם אישית מאוד מאוד גדולה, זה לא שאנחנו פה זונחים, ההפך, לכן גם ביום כיפור אנחנו עושים את כל הוידוי, כי בעצם אתה לא יכול, כמו שאמרנו קודם, אם אתה רוצה להיות משלח אמיתי, אחרת זה צביעות, זה טובה בשרף בידו, זה לא שליחות אמיתית, אתה לא יכול לשלוח, אם אתה מבין את חומרת המשמעות של שליחת הכהן הגדול לתוך קודש הקודשים, אתה באופן אישי לא יכול להישאר מנותק מזה. אם אתה רוצה שהוא יהיה שליח נאמן שלך, לא יכול להיות שאתה שולח אותו לתוך קודש הקודשים ואתה בעצמך לא מתקדש, ואתה לא דואג לקדושת החיים שלך. אבל בסופו של דבר,
הדבר היותר עמוק שמתרחש כאן, ההתרחשות היותר עמוקה של יום כיפור, של כפרת יום כיפור, כן? זו של האמת, כמו שאנחנו אומרים ביודעים במידות, אנחנו אומרים הרבה מידות, יש רחמים, יש שם השם, רפור רחנון, אבל יש מידה אחת שנקראת מידת אמת. זו אמת, זו אמת מאוד עמוקה, זה לא ויתור, כן? יש פה אמת, אמת מאוד עמוקה. והאמת העמוקה הזאת שאנחנו עליה צריכים לעמול, ועליה אנחנו מוסרים את הנפש ביום כיפור, וזה, זה, לשם זה אנחנו צמים, וזה, זה היסודות שאותם אנחנו, שכל העבודה שלנו וכל המאמץ, כל המאמץ שלנו לפני יום כיפור, לפני סדר העבודה וכולי, הוא לקראת זה, זה לרומם את החיים שלנו, קודם כל הנקודה המרכזית הזאת, של, נגיד שלושה דברים. זה אפשר גם להגיד שזה בעצם קשור בתוך, זה, כל זה כתוב בתוך דברי רבי. רבי אומר שעל כל עבירות, על כל עבירות שבתורה, בין עשה תשובה, בין לא עשה תשובה, יום הכיפורים מכפר. חוץ, יש שלושה חוץ, החוץ האלה הם חשובים, כן, בעצם, כאילו, איזה חוץ אנחנו מצפים שיהיה? חוץ, זה בעצם, יש מצב שכאילו אפשר לא להתחבר לזה. יש מצב שאתה יכול כאילו לא להיות שייך לזה. לא להיות שייך למקווה של יום כיפור. כמו שהמשנה האחרונה במסכת יומא, היא משווה את יום כיפור למקווה. זה כמו מקווה, יום כיפור זה כמו מקווה. אבל צריך לדעת, צריך בשביל להתאר, בסוף שאתה נכנס למקווה, המקווה מתאר אותך ממילא. אבל צריך לדעת איך להיכנס למקווה, וצריך להיכנס למקווה בלי חציצה. וצריך לדעת איך אפשר, יש מקווה, המקווה מתאר את התמאים, ואף הקדוש ברוך הוא מתאר את ישראל. אבל צריך גם, צריך לפחות להיכנס למקווה. ואחר כך, המקווה הוא, זה לא, לא הכניסה שלך, ולא, המקווה הוא מתאר אותך. כן? והקדוש ברוך הוא מתאר את ישראל. אבל צריך להיות ברחי, צריך לעשות את המאמץ, צריך להסיר את המחיצות ואת אותם גורמים שמעכבים את איזה התרחשות, לא את ההתרחשות שאתה יצרת אותה. בעצם ההתרחשות עצמה, התרחשות, היא באמת התרחשות אלוקית, מאוד עליונה, שהיא באמת, היא לא מתחילה מהבחירה שלך. אבל הבחירה שלך, התפקיד שלה, זה לאפשר להתרחשות הזאת לקרוא. אז אומר רבי, יש כמה מחיצות, יש כמה חציצות שצריך להוריד אותן. אומר רבי, יש איזה גרסה ביחס לדבר אחד, אבל אומר רבי ככה, הגרסה שמופיעה בגמרא זה ככה, רבי אומר, יום הפה עמוד ב', רבי אומר על כל עבירות שבתורה, בין עשה תשובה, בין לא עשה תשובה, יום הכיפורים מכפר. אז נכון, ראינו, יש לנו בעיה אחת, ראינו בין אדם לחברו. אומר רבי שלושה דברים, חוץ מפורק עול, הוא מגלה פנים בתורה, הוא מפר ברית בשר. זאת אומרת, יש פה שלושה דברים, הייתי אומר שהם היסודות. מהשלילה אנחנו נלמד מה כן, כלומר, דבר ראשון, יש פה ככה, פורק עול, מגלה פנים בתורה שלא כהלכה ומפר ברית. קודם כל, מה זה? פורק עול. פורק עול הכוונה היא עצם הכפירה. כפירה. חוסר אמונה. שוב פעם. מה הכוונה? יסוד של יום כיפור. אולי דיברנו על זה הרבה פעמים, אולי הזכרנו את זה כמה פעמים, שוב פעם, כשאנחנו אומרים פורק עול, זה לא הכוונה, כמו שבמושגים שלנו היום, שכל אדם חילוני הוא פורק עול. לא נכון. פורק עול הכוונה היא, יש הרבה אנשים שהם אינם דתיים, אבל הם מאמינים. כן? מה זה? לכן גם ביום, באופן מיוחד ביום כיפור, הרב צבי יהודה מציין את זה, שיום כיפור זה יום, רואים שיש כלפיו גם כן איזשהו יחס מאוד מיוחד. ביום הזה מתגלה גם בפועל אמונתם של ישראל. הכוונה היא, מה הנקודה? הנקודה שהאדם מבין, האדם יש לו מבין שהחיים הם לא מתחילים ממנו, הם לא מתחילים מהצד האנושי הגלוי. יש רוממות אלוקית, יש יחס האדם מבין שהחיים הם מתחילים ממנו ולא ממנו. זה א' שבאלף, שאדם מבין הוא לא נשען על משענת הקנה הרצוץ. שהוא מבין שאם אדם חושב
האמת של החיים, כן? זה הגוף שלו, זה ה-80 שנה שבו הוא חי, כן? זה כחלום יעוף, כציץ נובל וכחלום יעוף, זה משענת הקנה על הצוץ, זה ההפך, זה החולשה היותר נוראה, כן? שהאדם הוא פורק עול, כלומר הוא חושב שבעצם שהוא מנתק את החיים האנושיים מהמקור הנצחי, מהמקור העליון, מהרוממות האלוקית. זה נקודה אחת יסודית. כל הדברים האלה הם בעצם ביטוי לזה שהחיים שלנו הם באמת פתוחים באופן אמיתי להישאל על המציאות המוחלטת, על המציאות שיכולה להיכנס לתוך קודש הקודשים, לקלף את הקליפות שלא מאפשרות לנו להיכנס לתוך קודש הקודשים. דבר נוסף זה היחס לתורה, לסגולת התורה, לערך האלוקי של התורה. גם בכלל קודש הקודשים, כל המציאות של קודש הקודשים זה התורה, זה התורה, מה שיש הליבה של בית המקדש, המרכז של קודש הקודשים, זה התורה, התורה האלוקית. אדם שמגלה פנים בתורה שלא כהלכה, כוונה היא שהוא בעצם מסתכל על התורה כדבר אנושי. הוא חושב שהוא יכול לבקר את התורה, הוא לא מבין מה זה העמידה מול דבר השם, מה זה העמידה מול התורה, מה זה העמידה מול הדרכה. בזאת יבוא, זאת, הכוונה, זאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל, אפשר להגיד. אפשר להיכנס לקודש הקודשים, זה בדיוק מה הייתה הטעות של נדב ואביהו, שהם נכנסו לתוך קודש הקודשים בלי הברכה האלוקית, בלי להישען על דבר השם, להבין שאנחנו לא נשענים על מחשבות אנוש ועל התפיסות האנושיות המוגבלות, אלא יש לנו הדרכה אלוקית איך להיכנס לקודש הקודשים. התורה היא כולה הנקודה של קודש הקודשים. הנקודה השלישית זה ישראל, השייכות לישראל. עם זה יצרתי לי תהילתי לספר. קודש הקודשים הישראלי. מפר ברית, הכוונה מה זה מפר ברית? הכוונה ברית מילה. הכוונה שאדם, ברית המילה, כביטוי, לברית הבית ועל תפן היצר, הכוונה היא הברית האלוקית הנצחית של עם ישראל, של נצח ישראל לא ישקר ולא ינחם. הוא הביטוי היותר עמוק לסגולת ישראל. הבנה שעל זה אנחנו נשענים, וזה היסודות המוחלטים, לשייך את החיים שלנו לממד המוחלט שבחיים שלנו. זו נקודת האמת. כל הדברים האלה מהשלילה הזאת אנחנו צריכים ללמוד יותר ויותר מה במובן החיובי, כמו שאומר השפת אמת, לא רק עד שירצה את חברו אלא עד שירצה את חברו. וכל התחומים האלה אנחנו צריכים תגבורת של קדושה, תגבורת של אמונה, תגבורת של הישענות על הוודאי, על הקיים, על הנצחי, כן? זה מכוח זה אנחנו, כלל ישראל כולו, אנחנו במאמץ לאומי שמטיל אחריות עצומה על כל אחד ואחד, אנחנו מסוגלים להתרומם, להתכפר ביום הזה ולהיכנס, להצליח, כן? להיכנס לפני ולפנים לתוך קודש הקודשים של החיים שלנו, של המציאות הזאת של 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 הופעת דבר השם, הופעת השכינה האלוקית בקרבנו. ומכוח זה כל הברכה של היום הזה, מיום כיפורים שעבר עד יום כיפורים הבא עלינו לטובה. טוב, לא יודע אם יצא לנו פה דברים ברורים, אבל תחשבו על זה קצת ותבוננו בזה. בסדר? שיהיה שנה טובה וגמר חתימה טובה. לא סילמתי את זה. אני לא יכול להגיד שם את זה, יש לי פה... אני רוצה לקחת את זה.